חושבים שהדשא של השכן ירוק יותר? אתם כנראה צודקים. חברת סלח זקות גינון ופיתוח מתמחה במגוון רחב של פרויקטים בתחום הגינון, הכוללים עיצוב, תכנון והקמת גינות, עיצוב מרפסות שמש, דשא סינתטי, מערכות השקיה, תאורת גן, בניית מסלעות, בריכות נוי וחיפויי קרקע. לחברה ידע וניסיון רב בביצוע עבודות עץ, כגון דקים, פרגולות, גדרות ובניית ריהוט גן יוקרתי מעץ טבעי בהתאם לדרישת הלקוח. סלח זקות נותנים ללקוח פתרון מלא, כולל עבודות ריצוף ויציקות בטון במידה ונדרש, והכל תחת קורת גג אחת עם אחריות על הפרויקט כולו מתחילתו ועד סיומו המוצלח. ההתארגנות לעבודה נעשית בצורה מקצועית ויעילה, תוך פינוי פסולת וגזם בשלב הראשון. במהלך כל הפרויקט, סלח זקות ילוו אתכם צמוד בבחירת סוג העץ שמתאים לתקציב ולייעוד, אם לצורך הקמת גדר, תוחם דשא, או לבניית משטח דק מרשים שיצריך תחזוקה מינימלית. סלח זקות יציגו בפניכם לבחירה מגוון מרשים של סוגי דשא סינתטי. כולם עומדים בתקנים הנדרשים ובעלי צפיפות גבוהה כדי שהדשא יאריך ימים ויראה טבעי בדיוק כפי שדשא צריך להיראות גם אחרי שנים. חשובה לא פחות בחירת הצמחים, כך שיתאימו באופן מושלם לפינות החמד, בהן תרגישו כיף לשתות את הקפה של הבוקר, לשבת בבריזה של אחר הצהריים, וכן גם קצת להשוויץ בפני השכנים והחברים לעבודה. האווירה הטובה והנינוחה שמשרים שלומי ועמי במהלך הפרויקט, העמידה בלוחות הזמנים ובתקציב ואיכות הביצוע, הם הגורמים לבחירה הטבעית בסלח זקות. אז לא משנה אם אתם עוברים לבית קרקע חדש, או שהגיע הזמן לחדש את הגינה הישנה, חייגו עוד היום לסלח זקות כצעד ראשון בדרך להגשמת החלום. אה כן, את הפתגם על הדשא הירוק כבר יגיד השכן.